אדוני הנכבד, אני סופר עד שלוש, אם לא תדרי פתקו נשקים, תזכור מה אני אומר לך, לא ישאר לך אינבנטורי. הלו, אתה רוצה טרייד? אוקיי. מה שלי? אבל בלי תבלידית. אני אמדת. לא. אז לא, ביי. לא, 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 בסדר, בסדר, בסדר. אתה תקבל את זה. מה השם שם בפורטנייט? אני שולח את השם שלי בפרטי. אוקיי. שלח לי בפרטי. הבומבה שלי. בומבה שלך. I'll be that young rapping dude. Might just trap with you. Coming with this thunder baby. Might just clap it through. אני אעשה פה איזה משהו. שלחתי לך אינווייט, קוראים לי נקננה, בגלל שאני דרך האקסבוקס. שלחתי הבקשה, שלחתי הבקשה. יאללה בוא נקנק, יא נקניק. בוא לפה, בוא אחריי, בוא אחריי. בסדר פה? אפשר רדי? בטח, בטח, בטח. אתה מכיר טרייד שהוא כאילו, טרייד כזה, אתה מכיר איזה? זה טרייד כאילו, זה טרייד משולב. זה טרייד, קוראים לזה טרייד עיניים. טרייד משקפיים, סליחה, טרייד משקפיים? אתה רואה שתי חלונות האלה נראים כמו משקפיים. המצאתי זה הרגע, הרגע המצאתי חדר טריידום חדש, הרגע, השנייה הזאת, אוקיי, אוקיי. אז זה בעצם חדר משקפיים? אנחנו עושים טרייד, כל אחד זורק את הדברים שלו פה, והשני זורק איזה בצד השני. ואז אנחנו עושים את הטרייד. עכשיו, מה אתה רוצה טרייד? יש לך 136. כן, יש לי 136. אז על אחד. על אחד 136, מה אתה מביא לי? אתה רוצה את זה? 136 פאונדס? מה זה? רמרול 136? 136. אוקיי, אתה רוצה על זה כאילו... אני יכול לתת לך 2 130, 3 130. אתה רוצה? יש לך 136? יש לי אחד, איזה. סבבה. אוקיי, רק אני לא שומע אותך, אתה יכול להתקרב למיקרופון? כן, אני פשוט זה שדרך הטלפון. אוקיי, סבבה, נק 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 אתה מביא לי 136, אני אביא לך 136. אתה רוצה אולי טרייד יותר גדול? אחר כך. אוקיי, אתה צריך חומרים וזה? כן. אתה צריך טראפים 136? סאונד וול? כן, כאילו. בטוח? אוקיי, סבבה. בוא כך, אוקיי, בוא לפה. יאללה בוא, רגע עושים את זה, ככה מצוין. אוקיי, תקשיב, אני מביא לך. רגע, אפשר אדיט? כן, רגע, כך. נק נק היקר והנכבד, אני בעצם מביא לך 2136, תביא לי 2136, נשמע לי דיל מצוין. סבבה. אוקיי, טוב, יש לך עוד אחד 136? כן, אתה רוצה גרייב 136 ואת זה 136? כן, אני אומר תזרוק את זה שם בפינה, ואני זורק את שלי פה בפינה, זה מה שבעצם עושים בטרייד משקפיים. לא, לא, בלי קיר, בלי קיר, תוריד את הקיר, אתה צריך להוריד את הקיר, אחי. זה לא חוקים, קיר? כאן קיר, אוקיי, תזרוק עכשיו בפינה שם. אתה רואה, פינה מול פינה, זה יוצר בעצם אלכסונים. אנחנו כרגע בתור משולשים חופפי זווית. עכשיו אתה זורק שם, יופי מצוין. עכשיו אתה עומד בדיוק על הקו הפרדה, כדי שלא אוכל לשים מדרגות או משהו עניינים, אתה מבין? אין לי דרך לשים פה מדרגות, תשים לב, אם אני שם מדרגות זה שם לי. אתה מבין? אתה מבין? כל דבר שאני מנסה לעשות זה בעצם חוסם אותי, לא חוסם אותך. לא משנה מה אני מנסה לעשות. תראה לי רגע את המכה המיוחדת שלך. דאבל ג'אמפ. תעשה רגע. אוקיי, אוקיי, אוקיי. טוב, עושים את הטרייד? סבבה. יאללה, בוא אליי, בוא רגע, בוא עכשיו לפינה הזאת, כל אחד יתפוס את הפינה השנייה. אתה מוכן? תחזיק את הידית, ושלוש, ארבע, וסע! טוב אתה! טוב אתה, נקנק! תודה רבה גם לך, נקנק! נקנק, אתה רוצה עוד טרייד? הפעם גדול, ממש משהו עצום? ראית, אני לא סקאמר, נקנק. אל תדאג, אחי, אני לא אעשה לך סקאם. סבבה. מה יש לך להציע? על כמה נשקים? אני אומר סביבות ה-30 נשק? לא, אין לי 30, 136. לא, אני אומר 30 כולל 136 גם, ו-133 ו-130. בסך הכל 30. אני לא בטוח שיש לי, רגע, אני אבדוק. כמה נשקים יש לך בערך? יש לי 60 בערך. 60 נשקים מה-30? כן. אז תקשיב, אני רוצה שתזרוק 10 נשקים מה-36, 10 נשקים מה-30, ועוד 10 נשקים מה-33. יש לך את כל התענוג הזה? זרוק אותם פה בפינה. 10 מה-36. כן, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 9, 10. אוקיי. זרקתי 10. אני רוצה בנוסף גם עוד 10 נשקים מה-33. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. עכשיו אני רוצה עוד נשקים. עוד 10 נשקים מה-30. אין לי מה-30 בכלל. אז עוד 10 נשקים, עוד 5 נשקים מה-33, ועוד 5 נשקים מה-36. שפר. זה מלא נשקים. לא. הוא כפר עליך, אני מציע לך משהו מאוד שווה, תאמין לי. לא יודע. סמוך עליי, סמוך עליי. אתה יכול לסמוך עליי. 1, 2, 3, 4, 5, 1, 2, 3, 4, 5. אוקיי, אוקיי. זרקתי עוד 5 מקודם. אוקיי, מצוין, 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 כל הכבוד. תקפוץ, תקפוץ. הנה אני קופץ, הנה אני קופץ. קפוץ. הנה אני קופץ, הנה אני קופץ. הנה אני קופץ. מה אני יכול להציע לך על כל התענוג הזה? קפוץ, קפוץ, קפוץ. הנה אני... לא, לא, להרים, לא להרים, לא להרים. הנה אני קופץ. אז תקפוץ. לא רוצה, מה זה, מה אתה אומר לי? לקפוץ לך, אחי? מה זה הדבר הזה? אני אזוז, אני לא אקפוץ. אני לא חייל של אף אחד. אמא לי, די. תתן לי קיק. אני לא תחקיק. אני רואה את זה קורה. אני לא תחקיק, אני לא תחקיק. מה אמרנו, מה אני יכול להציע לך על כל התענוג הזה? נשקים, כי עכשיו לא יהיה לי. אתה רוצה חומרים? יש לי הרבה סאונד וול. אתה מכיר סאונד וול? טראפי 136? לא, לא, לא. נשקים, נשקים. אחרת לא. אחרת בקשה יהיה לי. אתה טיפוס של נשקים. תקשיב, אני אומר, בוא נשלב, בוא נשלב.
תשלב. מצוין, תקשיב, אני מביא לך, אני זורק פה, הנה אחי, אני זורק בקפיצה גם שעוד תגיד שאני תכף קיק. זרקתי נשק אחד 136, עוד אחד 136, עוד אחד 133, עוד אחד, שתיים, זה מודד, זה מודד, זה מודד, תראה זה מודד, עוד מודד, זה רגיל. זה 130, זה מודד, זה מודד מאוד נדיר, זה שלוש פרקים, שלוש פרקים. זרקתי לך? שלוש פרק. כן, אחי, נדיר לגמרי. זה 130. יש כזה דבר? כן, כן, זה 130 מודד. זה 130 מודד. כן. זה גם, זה לגסי, זה לגסי. אז זה לגסי. אז זה גם לגסי, זה גם לגסי. זה גם לגסי. זה לגסי, זה לגסי, זה לגסי. צריך עוד אחד כזה לגסי. זרקתי לך אותו. אני זורק לך גם אחד כזה, אחד טרשקנון. ואני משלים לך לטול את כל תוך התענוג הזה. אני מביא לך בנוסף. אני מביא לך סטאק סאונדוול. מה אומר? מה אומר? שלא תגיד שלום חבר. סבבה. בסדר? טוב, עכשיו איך אנחנו מבצעים את הטרייד? כל אחד הולך לצד הזה. בוא נעשה כזה דבר, רגע, אני מוריד לך אדיט, זה לא פייר. חכה רגע. מה, לא, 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 לא. לא, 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 לא מוריד אדיט, לא מוריד אדיט, לא מוריד אדיט. אל תזוז! אל תזוז! אל תזוז! אל תזוז! אל תזוז! אל תזוז! לא, נו, אחי. אחר כך, אחרי ששברתי את הקירות. לא עשית לי סקאם. אני לא עשית לך סקאם, אני רב מפשע. למה אתה ניסית לעשות לי סקאם? אני לא ניסית, אני רב מפשע. עזוב את הילד. ולמה זה 130? אמרתי לך שגם 130 וגם 136. למה שאתה עושה סקאם? אני לא עשיתי סקאם, אני לא עשיתי סקאם. אני ראיתי שזה היה ניסיון כושל לעשות סקאם. זה לא היה ניסיון. זה היה ניסיון. אז אפשר את זה בחזרה? אז למה אתה מנסה לעשות סקאמים? אני לא מנסה לעשות סקאמים, אני יכול לזה בבקשה, אני תהיה לבכות. אני לא רוצה שאני... אתה מבין שעכשיו, אם היית עושה, אם היית מצליח לעשות לי סקאם, 30 נשקים, 136 ו-133 באמת היו הולכים לי לפח. כאילו בגלל שאתה סקאמר מגעיל. אני לא סקאמר, אפשר את זה בחזרה? כן. תודה. ילד, זה התעללות לשמעי. ילד, זה התעללות. אני מתחנן, תחזר לי ילד. אני בבקשה, אני לא עשיתי שום דבר בעולם הזה. אני מתחנן. לא, לא, תחזר לי הכל, זה לא פייר, תחזר לי הכל. תחזר לי הכל, לא, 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 תחזר לי הכל. הכל, אחי. חזר עוד 14 נשק, תחזר לי הכל. תחזר לי הכל, ילד, אני מבקש בעומק לבי ילד. אני מתחנן. אתה יכול להחזר לי? ילד, תחזר לי הכל לפני שתפח עליך. אני לא סקאמר, אתה אוכל את המיקרופון ואני לא סקאמר. אתה סקאמר. נק נק, תחזר לי הכל בספירה של 3. 3, 2, 1. לא, מה אתה תעשה לי? נקדק, אתה לא מכיר את אני משוגע, אני אל תסק. נקדק, ממליץ לך לזרוק את השקים בעלי. פחדתי מולי, אני מפחד, אני מפחד ממך. נקדק, אני ממליץ לך לזרוק את השקים. אל תרוג אותי, אל תרוג אותי. נקדק, בעדינות אני מבקש ממך לזרוק את השקים, נקדק. לאט לאט, כולל טראפים. לא, אל תאכל אותי, אל תאכל אותי, אל תאכל אותי, אל תאכל אותי, אני מפחד. לא, אני מפחד, אני באמת מפחד. אל תאכל אותי. אני לא אוכל אותך, אבל אני אעשה משהו. הרבה יותר חמרו מזה. סתם נקנק, תחזיר לי הכל. למה? למה שאני אחזיר לך? זימת אותי לכך, נקנק, אני מצטער. כדי שתמשיך לעשות סקאמים. אני לא סקאמר, זה פעם ראשונה, ראית איזה כושל אני. לכמה אנשים עשית? אתה ראשון, מבטיחה. גם אני וגם אתה יודעים שזה לא פעם ראשונה. תפסיק עם התעללות הזאת. נקנק, זה לא מתאים לך. נקנק, תדריפ לי הכל, חסר לי עוד 12 נשק. ועוד סטאקס פישים. נקנק, תיזהר. זה מספיק לך. בי נשבעתי, נקנק. תחזיר לי בבקשה הכל. אבל... אדוני הנכבד, אני סופר עד 3. אם לא תדריפ את כל נשקים, תזכור מה אני אומר לך. לא ישאר לך אינבנטורי. איך לא ישאר לי אינבנטורי? אתה פינקת אותי. תראה בכמה נשקים פינקת אותי. אני לא פינקתי אותך, תעשו לי סקאם. לא, זה די סקאם כי סקאם, כי אתה ניסית לעשות לי סקאם. נק נק, בבקשה תחזר לי, די. יש כאן שליליות. נק נק, הבנתי. נק נק, הבנתי את הטעות שלי, בבקשה תחזיר לי. חלאס, תהיה בן אדם נחמד. לא, לא, רגע, חכה. זרוק לי את ה-136 שלי. חלאס, אחי. הנה, קח סטאק סאונדוול, קח. תודה רבה, עכשיו תזרוק לי עוד. קח אותם. חסר 10 דברים, תזרוק לי בבקשה אותם. נגדל זה סחיטה מה שקורה פה. מה חסר לך? מה היה חסר לך? 130, 133, 136. זה היה שלך? גם? כן, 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 זה היה שלי. זה היה שלי. לא, לא נראה לי. זה היה שלך? זה לא היה שלי. זה היה שלי, נראה לי.
לא, לא היה לי כזה, אני חושב. תודה רבה, תודה רבה. תהיה בריא. וכך, יאללה. תודה רבה, תהיה בריא, יאללה. נגנק, אתה מבין, אחי, למה היית צריך להתנהג ככה? עכשיו בוא נעשה את הטרייד לג'יט, כמו שתכננו. איך טרייד לג'יט? אתה סקאמר. אבל נגנק, תסתום. אתה צועק, אכלת לי את הראש, תפסיק לצעוק. אבל למה? אתה סקאמר, שתנסה עוד פעם לעשות לי... אני לא אנסה, אחי. אם הייתי סקאמר, הייתי לוקח אני לא הייתי עושה את זה, זה היה בצחוק, נקנק. תפסיק לחשוב שלילי. נקנק, תהיה חיובי, אנשים גם אנשים טובים. אני פה... ותביא אני פה כי... כי כך רצה השם. אלא מוכן, שלוש... חכי רגע, נקנק. נקנק. שלוש... נקנק, תמכיר את הכהן! נקנק, תמכיר את הכהן! כן, למה? אחלה. יוס... נו אחי. למה? נקנק, לך לישון! נקנק, לך לישון! אני לא הולך לישון בתשע, יפמבר! נקנק! נקנק! נקנק, נקנק! למה לשס? I can't pick yo It's either tits or some asses Blue cover glasses Please don't be so hassle I'm gonna pull up on a cardi All the way from Kansas Whoa Yeah, I think I need a tick Easy, קליל לגמרי איזה סקאמר? מילה הוא זורק פה 30, איזה נוכל? טוב, עדיין, הוא זרק פה הרבה 136, איזה פרייר